פרשת יתרו, ואנחנו מדברים על מתן תורה כמובן. בחומש דברים, כשמשה רבנו מדבר על מתן תורה, זה אומר, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד. פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך. ועוד האדם לבניך ולבני בניך, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. באמור השם אליי, הקל לי את העם והשמיעם את דבריי אשר ילמדון ליראה אותי כל הימים, אשר הם חיים על האדמה, ואת בניהם אל המידון. אז יש פה איזשהו עזרה כזו חמורה, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. זה רק מחדד לנו שהאירוע הזה של מתן תורה ועשרת הדיברות ושני לוחות הברית, יש בהם איזושהי הדגשה מיוחדת. אנחנו מוצאים שאת עשרת הדיברות התורה מחלקת לשניים. התורה מחלקת את זה בצורה שיש שתי לוחות הברית, או שני לוחות הברית. כן, לוח אחד יש עליו חמישה דיברות, ועל הלוח השני יש גם כן חמישה דיברות. כמו שאנחנו בתפילה בשבת, אנחנו אומרים, ישמח משה במתנת חלקו, כעבד נאמן קראת לו. כליל תפארת בראשו נתת לו, מעומדו לפניך על הר סיני, ושני לוחות אבנים הוריד בידו. שני לוחות. וזה, הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, שכשיש בתורה דבר שהוא מופיע כאירוע, זה אף פעם לא סתמי, אף פעם זה לא... כן, זה שני לוחות. למה לא הכל כתוב על לוח אחד? מה הבעיה שכל עשרת הדיברות יהיו כתובים על לוח אחד? מה, לא היה מקום? קשה להגיד דבר כזה. אלא זה עשרת הדיברות שהן מחולקות חמש מול חמש. קל לשים לב שלוח אחד הוא עוסק בין אדם למקום, בין אדם לבין הקדוש ברוך הוא. אנוכי השם, אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים, מבית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, זכור את יום השבת לקדשו. הלוח השני, קל לשים לב שזה מדבר על מצוות שהן בין אדם לחברו. לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב וכו'. וכשיש בעצם שתי לוחות שמגיעים ביחד, הן מקבילות אחת לשנייה, שלוח אחד העניין שלו זה מצוות שבין אדם למקום, והלוח השני, ההדגשה שלו, זה מצוות שבין אדם לחברו, אז זה ממש כמעט ברור שהדברים מופיעים בתורה מדגישה כאן משהו, שיש כאן השוואה בין שני הדברים האלה. זה כמו זה. הבין אדם לחברו והבין אדם למקום, הם זה כמו זה. והדבר הזה, כן, הוא אומר דרשני, מה מקור ההשוואה בכלל? מה, אדם זה כמו בורא עולם? החיובים של זה, זה כמו החיובים של זה. איך הדברים עומדים כאן? זו סוגיה שצריך להתבונן בה. בתנא דבי אליהו כתוב, אמרו, בשעה שהאדם נפטר מן העולם, שואל לו מלאך המוות, מלאך המוות שואל אותו כמה שאלות. שאלה ראשונה, כלום עסקת בתורה? זה שאלה ראשונה. מה עם תורה? עסקת בתורה? שאלה שנייה, גמילות חסדים. מה עם גמילות חסדים? עסקת בזה? שאלה שלישית, קרא את שלישית ואת רביעית ביחד. והמלכת קונך שחרית וערבית, והמלכת את חברך עליך בנחת רוח? השאלה השלישית והרביעית זה האם המלכת את בורא עולם עליך, בוקר וערב, והאם המלכת את קונך עליך, את חברך עליך בנחת רוח? האם שמת את החבר שלך, את הזולת, כאילו הוא מלך שלך? וזה שתי שאלות שמראות כביכול שיש כאן איזושהי השוואה להמליך את בורא עולם ולהמליך את החבר. זה ממש רואים כאן את שתי לוחות הברית, הבן אדם לחברו והבן אדם למקום, לוח למול לוח, והם שניהם מגיעים בהשוואה, אותו דבר, זה מול זה. כלום המלכת בורחה, שחרית וערבית. כל יום שמת עצמך את בורא עולם כמלך עליך. והאם המלכת גם את החבר שלך עליך?
זה מופיע כמו שאלה אחרי שאלה, ואנחנו רואים פה ממש את ההשוואה, זה כמו זה, כמו זה, זה כמו זה. מה זה הדברים האלה? אז כאן זה דבר שצריך לדעת אותו. התורה מדגישה. יש איזשהו משהו בבן אדם, זה מפחיד להגיד את המילים האלה, אבל יש בין, יש איזושהי, בדרישה מהאדם, יש השוואה בין בורא עולם לבין החבר. היחס לבורא עולם והיחס לאדם, יש איזושהי הקבלה ביניהם. זה ברור שבורא עולם חשוב יותר, כן? אנחנו לא באים להגיד שזה אותו דבר. אבל מבחינת הדרישות מהאדם, ישנה איזושהי השוואה בין זה לזה. זה כמו זה. הלוח הראשון מתחיל באנוכי השם אלוקיך. אנוכי השם אלוקיך זה שיש, יש בורא לעולם. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, בית עבדים. אני בורא עולם. אז זה ידיעה חשובה. מהידיעה הזאת יש עוד נספחים. למשל, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אסור עבודה זרה. יש, לא תישא את שם השם אלוקיך על השבת. עוד מעט נסביר כל דבר ודבר, מה פה ה... אבל יש פה איזה שם, יש את העיקרון, ואחר כך כל הפועלים היוצאים מזה. כמו שיש אנוכי השם אלוקיך, אז יש ההשוואה של זה בלוח השני זה, יש צורת אדם. אדם. אדם זה דבר חשוב. והתורה נותנת לו חשיבות בהקבלה לבורא עולם. ומזה יש כל מיני נספחים. לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב וכו' וכו' וכו'. נדבר על זה עוד מעט בפרטים. אבל יש כאן איזושהי השוואה. השוואה בין השניים. כן, כמו שהמשנה בברכות אומרת, שיש לנו, למה קדמה פרשת שמע לפרשת והיה עם שמוע? קודם כל מקבלים עול מלכות שמיים עלינו, ואחר כך מקבלים עול מצוות. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה קבלת עול מלכות שמיים עלינו. קודם כל, מי הבוס? זה הדבר הראשון. דבר שני, אנחנו דנים, אחרי שיודעים כבר מי הבוס, אנחנו חושבים עכשיו, אז מה הוא רוצה מאיתנו? זו הפרשה השנייה, והיה עם שמוע. תשמעו על מצוותיי וכו'. זה כבר הציוויים של בורא עולם. אותו דבר, בלוחות זה גם, יש בהתחלה את העיקרון, אנוכי ויש אדם. יש בורא עולם ויש אלוקים. יש בורא עולם ויש אדם. ויש לזה את הנספחים שזה עשרת הדיברות, 5 ו-5. נפתח את זה לאט לאט. מה מקור ההשוואה בין בורא עולם לבין האדם? מה פתאום שזה יהיה השוואה כזאת? שתי לוחות, לוח אחד בורא עולם, לוח אחד האדם, הם מגיעים מקבילים אחד לשני. לא בסדר יורד, אלא מקבילים. מה מקור ההשוואה? מה פתאום שצורת אדם תחייב התייחסות כביכול כמו שצריך להתייחס לבורא עולם? כמו השאלה שמלאך המוות שואל את האדם, כלום המלאכת בוראך עליך שחרית וערבית? כלום המלאכת חברך עליך בנחת רוח? מה ההשוואה בין שני הדברים האלה? בבריאת האדם כתוב, והעברה אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו. אדם נברא בצלם אלוקים. זאת אומרת, כשאנחנו רואים אדם, אנחנו רואים בעצם דמות, כביכול, דומה, צלם אלוקים. בעברית, המילה צלם ישר מזכירה לנו את המילה, את המילה בעברית, לא בלשון הקודש, של צילום, תמונה. הצילום זה לא הדבר עצמו, אבל זה אותו דבר, דומה. העתק של הדבר עצמו. כביכול, כביכול, כשאנחנו מדברים על האדם, האדם נברא בצלם אלוקים. וכמו שיש לנו התייחסות לבורא עולם, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ולכן יש כל מיני דברים שנגזרים מזה, אותו הדבר, היצור הזה שנקרא אדם, יש בו גם כן צלם אלוקים. והיות שלאדם יש צלם אלוקים, אז יש לנו חובה להתייחס, לכבד את האדם, לא כי הוא בן אדם, אלא כי יש בו צלם אלוקים. זה בעצם כמו לכבד את בורא עולם בדיוק. כי באדם עצמו יש צלם אלוקים. ולכן כשאנחנו באים, כן, המלאך המוות אחרי המיטה שואל את האדם, כלום המלאכת בורחה עליך? דבר ראשון, להמלכת בורא עולם. אבל השאלה הבאה, השאלה המתבקשת הבאה זה, זה בן אדם לחברו. כי אדם, מה זה אדם? בן אדם זה צלם אלוקים. האדם הוא צלם אלוקים. אז לכבד בן אדם זה בעצם לכבד את צלמו של בורא עולם. ומכאן ההשוואה, התורה באה ואומרת לנו, צריך להיזהר, זה לא כמו שתי דרגות. לא, זה בהשוואה, שתי לוחות הברית. זה מול זה. יש לנו מצוות שבן אדם למקום, שהמקור שלהם זה כי יש בורא לעולם.
אותו הדבר, אותו הדבר, צריכים להתייחס בדרך ארץ, בכבוד, יש כל מיני הלכות, לבן אדם. ולמה? כי בצלם אלוקים ברא את האדם. האדם זה צלם אלוקים. כשאני פוגש אדם מולי, יש לו צלם אלוקים. ולכן ההתייחסות לבן אדם לחברו, זה התייחסות מהפכנית איך שהתורה מתייחסת. יש כאן לימוד גדול. מה זה בן אדם לחברו? זה כמו שאתה מתייחס לאלוקים. זה דבר מפחיד. כי האדם זה צלם אלוקים. דבר שהוא... דבר שמזעזע בתפיסה שלו. המהר"ל, כשהוא מדבר על חביב אדם שנברא בצלם, זה משנה באבות, חביב אדם שנברא בצלם. כן, פשטות, גם לגויים יש צלם. צלם אלוקים זה גם גוי, לא דווקא יהודי. חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה של ישראל, שנקראו בנים למקום. אז המהר"ל אומר, האדם מתייחד מכל שאר החיות, שאר בעלי החיים, בשני דברים שקל לראות אותם בעין. דבר ראשון, האדם זה היצור היחיד שהולך בזקיפות קומה. זאת אומרת, המצב הטבעי שלו זה זקוף. כל החיות, גם חיות שיודעות ללכת על שתיים, אבל המצב הטבעי שלהם זה כשהן הולכות על ארבע. ככה הן אוכלות, הן יורדות על ארבע. הן יודעות, יש חיות שיודעות ללכת על שתיים. זאת אומרת, ההליכה על שתיים או הליכה על ארבע זה לא מספר הרגליים שצועדות שתיים או ארבע, לא זה ההבחנה. אלא ההבחנה היא מבנה הגוף. כשבן אדם הולך על ארבע, אז הראש וכל מערכת העיכול שלו הם נמצאים באותה, בהשוואה. הוא הולך בצורה כזאת. כשאדם עומד בזקיפה, אז יש את הראש למעלה ומתחת לזה הלב, מתחת לזה הכבד, יש היררכיה. זה מראה על חשיבות. אצל האדם הוא הולך בזקיפות קומה. זקיפות קומה זה דבר שמראה על כבוד. כשאנחנו רוצים לכבד מישהו, אז מגיע תמיד ההשתחוויה, קריאה, תקופפים. כשבן אדם, כן, מה שנקרא, מרים את האף, הוא זקוף, זה מראה על התנשאות. זקיפות קומה, זה שהאדם זה היצור היחיד שברור, נברא בצורה של עומד, לא בצורה של שוכב, לא בצורה מעונך, זה מראה לנו על ה... מיוחדות של האדם, יש כאן עניין של כבוד, משהו יותר מאשר עולם החי. דבר השני שקל מאוד להבחין אצל בני אדם, זה שלבני אדם, כולן, כל בני אדם באשר הם בני אדם, אז הצורה שלהם, באופן כללי, זה הצורה של אדם הראשון. כמו אדם הראשון, גם אנחנו נראים אותו פטנט. אבל יש שוני. לכל בני האדם באשר הם יש פרצופים שונים. אין עוד חיה בממלכת החיות, שיש פרצופים שונים לאותו מין. כל הזאבות אותו פרצוף, כל האריות אותו פרצוף. זה ברור שאין שני חיות שהם יהיו אותו דבר בדיוק בדיוק, כן? מי שיכול לשים לב, אז יראה שטיפה יותר. אבל זה לא פרצוף שונה כמו אצל בני אדם. הבריאה זה בעצם התגלות של שמותיו. כן? הרמב"ן כותב שכל התורה כולה זה שמות השם. מי בראשית ברא אלוקים? כן? נגד כל ישראל, סוף החומש, חמישה חומשי תורה. כל התורה כולה זה שמותיו, אפשר לחלק אותה בצורה, כן, לא בחלוקה שאנחנו מכירים בראשית, רווח, ברא, רווח. אם אני מצופף את כל המילים ביחד, לרצף אחד, ויש חלוקה שונה, כל התורה כולה זה רק שמות. עכשיו, התורה, אנחנו יודעים שזה העולם. בורא עולם, הסתכל בתורה וברא את העולם. העולם זה בעצם השתקפות של התורה. זה שאנחנו לא רואים את זה. בסדר, זה עוד בעיה. למה אנחנו לא רואים דרך העולם, לא רואים את התורה. אבל בעצם העולם, אם יודעים להסתכל עליו נכון, זה דבר האלוקים. דבר האלוקים, זה שיקוף של התורה. ולכן לעולם התורה באופן עקרוני תואמת לעולם. מי שיבוא להגיד שהתורה לא מתאימה להיום, לא מתאימה לאתמול, לא מתאימה אולי למחר. לא, העולם הוא... התוכנית זה התורה. העולם זה הביצוע. תוכנית והביצוע הם תמיד מתאימים אחד לשני, זה התסריט, זה לא יכול להיות אחרת. זה מתאים להיום, לאתמול וגם למחר, תמיד זה מתאים. העולם זה בעצם ביטוי של שמותיו של בורא עולם. כל מה שלומדים בקבלה, כן, לא למדתי את זה, אבל יש פרקטיקה כזו, לומדים את זה, יש ספרים, זה הכל כתוב. כן, ממש רואים את כל החלקים של השעה, של כל הזמן מתחלק, וכל החלוקה הזאת, כן, זה מתחלקת לשמות. בכל רגע ורגע יש שם אחר. הכל זה שמות. שמות קודש, כמובן.
זאת אומרת, אדם שלוקח את הדבר הגדול הזה שמקיים את הבריאה, שמראה את בורא עולם, ולוקח את זה ומשחק עם זה ברצפה, זה כמו לקחת ספר תורה ולשים אותו על הרצפה. לא תישא את שם השם ולוקח על השווא. אז הדיבר הראשון זה אנוכי השם. זה הדבר. ממילא לא יהיה לך משהו אחר במקום. דבר נוסף, אתה לא יכול לבזות את זה. לא תישא את שם השם ולוקח על השווא. שמים לב לרצף? זכור. זכור את יום השבת לקדשו. לזכור את יום השבת. אנחנו בליל שבת, ככה המנהג, תפוצות ישראל, אחרי תפילת 18, ב-18 אומרים ויחולו, ויחולו השמיים והארץ וכל צבא. אחר כך אנחנו אחרי התפילה, כל הקהל ביחד אומר את זה עוד הפעם, בכל רם. המתפלל ערב שבת, כך אומר, ואני קורא לכם עכשיו קטע מהמאירי, אחד מהראשונים. המתפלל ערב שבת, אפילו יחיד, צריך לומר פרשת ויחולו. בתקנו הגאונים, לאומרה מעומד, צריך להגיד את זה בעמידה. מפני שהוא כמעיד על הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, ואין עדות אלא מעומד. עד שמעיד בבית משפט, בעמידה. אני לא יודע שבית משפט כללי, אני לא יודע איך זה שם. בית משפט, לפי ההלכה, עד מעיד כשהוא עומד. כשאדם עומד בליל שבת ומעיד, תויחול אומרים בעמידה, לא בישיבה. ישנה ברורה, מוסיף, אומר, יודעת שזה כמו עדות, עדות אומרים בשניים. אם אדם למשל התפלל תפילת 18 באריכות, והקהל כבר אמרו ויחולו, אז הוא עכשיו רוצה להגיד ויחולו אחרי התפילה, שיקח איתו עוד מישהו, שיגיד אותו ביחד, שניים. כי עדות נאמרת תמיד בשניים, עדות כשרה זה עדות של שני ישראל כשרים. זאת אומרת, ויחולו השמיים בארץ וכל צבאם, ויחי אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, שזה העניין של שבת, וישבות מכל מלאכתו אשר עשה. העניין של השבת, זה מדבר על עניין של עדות. כשאנחנו שומרים שבת, אנחנו מעידים. מעידים מה? מה אנחנו מעידים? כשיש אדם הולך בשבת, פורים עליו, ניכר עליו, שהוא תלית, זה, לבוש בגדי שבת, אנשים נוסעים ברחוב, והוא לא מחלל את השבת, הולך, רואים. הוא מעיד עדות. איזה עדות? עדות שמה? הוא מעיד שהבריאה נבראה בשישה ימים, וביום השביעי שבת ואין נפש. זה מה שהוא מעיד. הוא מעיד שהעולם נברא. כשבן אדם אומר, מה ההבדל? שבת, שישי, ראשון, שלישי, חמישי, למה לא לדליק אור? מה הבעיה? במה האדם הזה כופר? במה, על מה... מעבר לזה שהוא מחלל שבת, הוא פוגע בעדות. איזה עדות הוא פוגע? הוא כביכול אומר, אין לו בורא ואין בריאה. סתם, חיים את החיים, זורמים. זה מה שרוצים, מתי שרוצים. אדם ששומר שבת, בעצם שמירת השבת שלו, הוא עד. מכניסת השבת ועד צאתה, הוא הולך ומעיד. יש בורא לעולם שברא את העולם בשישה ימים, ושבת ביום השביעי. עדות. דבר גדול. היה לי פעם בשיעור, שנים, יהודי איש הייטק. נראה לי, סיפרתי לכם את זה פעם. אדם משכיל. הוא היה אצלי בשיעור שנים, ואת האמת תתנת להאמר, הוא עשה לי את המוות בשיעורים. ממש עשה לי את המוות. עשה לי את המוות. פעם אני אמרתי לו, תגידי, למה הייתי אומר דברים? אז הוא אמר תמיד הפוך. נגיד, מביא כאילו דעה הפוכה. שאלתי אותו פעם, אמרתי לו, תשמע, זה שיעור תורה, אתה לא חייב להגיע, אבל אם אתה בא, למה אתה אומר את זה? אז הוא אמר לי, תראה, אתה מדבר לאנשים תמימים. חשוב שמשמעו דעה שנייה. שמעת עם דבר כזה? זה חשוב שידעו דעה שנייה, מה אתה יושב, זה אדם. יורה, יורה, אולי אתה עובד עליהם. חשוב שישמעו, אולי הם אנשים דפוקים בשכל. חשוב שישמעו עוד דעה. והם ישפטו לבד, אז הוא נותן את הדעה השנייה. הוא הראשון שחזר בתשובה מהשיעור הזה. הוא הראשון שחזר בתשובה. זה לקח שנים, אבל הוא הראשון שחזר בתשובה ממש. ואז הוא סיפר לי איך הוא חזר בתשובה. יש בתל אביב בריכה, לא זוכר את הבריכה הזו, זו בריכה שמשקים אותה, זו השם שלה, זה בית מלון שם על חוף הים. גורדון, בריכת גורדון. זה בריכה שם, הם הולכים אליה, כי זה לא, זה מים...
יש מעיין, יש בארות מליחים שהומלכו עם השנים, אז מחליפים שם את המים, מחליפים שם הרבה פעמים, כי זה יש להם באר מליחה, שכן לא ראויה לשתיית אדם, אז הם, זה יותר בריא, יותר זה, יותר נקי, והוא היה הולך לשם. כל הצפונבונים הולכים שם, גורדון. אז הוא הולך לשם בשבת. בשבת. בשבת שהוא מגיע לבריכה, יש שם קבוצה, חבר'ה קבוע נפגשים, ואחרי הבריכה, עושים כל אחד את דרכו. שבת אחת הייתה שם, הוא נסע, הוא בא לצפור הביתה, הייתה שם אחת, אישה אחת מהקבוצה שלהם, שלא היה לה צו לי רכב. אז הוא אומר לו, בואי אני אקפיץ אותך. אז הם נסעו, לא זוכר את הרחוב שם, במרכז תל אביב, ואז היה רמזור אדום, והולכי רגל היה ירוק, ועבר אדם עם טלית, חצה את הכביש. ואז הוא אומר לי, תשמע, אני ראיתי אותו, אני הרגשתי כאילו אני רואה מלאך. הוא עבר, אומר לי, נהיה לי רמזור ירוק, ואני... הרמזור נהיה אדום. והאישה נבהלה, היא אומרת, כזו אישה הייתה, היא אומרת, לא רוצה להגיד את השם, כן, אבל הכל בסדר, הכל בסדר, אתה מרגיש טוב, אתה הכל... אמר לה, את ראית מה שאני ראיתי? אמר לה, מה ראית? מה, אני ראיתי מלאך? היא אמרת, שמה, אתה בטוח לא מרגיש טוב. אבל בעצם, מה הוא ראה בעצם? הוא ראה בן אדם עם תלית. אבל... אני לא יודע למה, אבל משמיים החליטו להאיר לו אור. להאיר לו. להאיר לו. בעצם הוא ראה אדם שצועק שבת היום. אדם שהכיוון שלו זה לא הכיוון של הרחוב. הרחוב כולו מתנהג כאילו זה יום חול. תל אביב. יש כאן אדם אחד שהולך נגד הכיוון, אומר, יש בורא לעולם. הדבר הזה, כן, זה יש בורא לעולם, כן, הוא לא ראה מלאך עם כנפיים. הוא ראה אדם עם טלית. וזה גם אמר שהוא ראה. הוא הרגיש כמו מלאך, לא יודע איך להסביר, משהו לא... עדות. השבת זה עדות. אז בשבת אנחנו בעצם מעידים על מה שאנחנו אומרים. אנוכי השם אלוקיך שיש מציאות לבורא. מזה נגזר שלא ילך אלוהים אחרים על פניים, מזה נגזר שלא תבזה את זה. מזה נגזר שאנחנו חייבים להעיד את זה, לפרסם את זה בעולם. בכל... עכשיו, אדם עושה את זה כל יום, הרי אתם יודעים שיש לנו, נקרא לכם את בהג, ספר המצוות הגדול, מה הוא אומר? מ-613 מצוות שנצטוו לישראל, אין לך שום מצווה שתהיה אות ועדות, כי אם שלוש מצוות. יש שלוש מצוות שנאמר עליהן אות, והן מילה, זה ברית מילה, ושבת ותפילין, שנכתב בשלושתם אות. והן שלושתן אות ועדות לישראל שהם עבדים לקדוש ברוך הוא, ועל פי שניים עדים יקום דבר. אז בכל מצב נתון צריכים להיות בכל יהודי שני עדים. כל אחד מישראל אינו יהודי שלם, אלא אם כן יש לו שני עדים שהוא יהודי. אילכך, לכן, בשבת ויום טוב, שבת, גם בשבת וגם יום טוב שנקרא שבת, ונקרא אות, פטור. אדם מלניח תפילין. אדם רוצה להניח תפילין בשבת או בחג, למה? ברית מילה זה אות אחת. הוא שומר שבת, שומר יום טוב, זה אות שני. יש לו שני עדים שהוא יהודי. הוא מעיד. ביום חול הוא צריך שני עדים. זה תפילין ומילה. אתם יודעים שמדאורייתא תפילין הולכים כל היום. אנחנו לא מסוגלים לשמור בקדושת על תפילין, אז אנחנו מניחים את זה רק בתפילה. הלוואי שנשמור את זה אז בקדושה, אבל... זה עוד עניין, אבל בפן העקרוני, מהתורה זה כל הזמן, עם תפילים זה מהבוקר עד הלילה, כל הזמן הולכים עם תפילים. צריך שני עדים. כדאי שיש לו שני עדים שהוא יהודי, שבת ומילה, אבל בחול חייב כל אדם להניח תפילים, כדי שיהיה לו שני עדים, אות, צריך עדות. תפילים עם אות המילה, ברית המילה, וכל מי שאינו מניח תפילים, אין לו כי עם עד אחד שהוא יהודי. ולכך נחשב, מי שלא מניח תפילין, נחשב כמנודה לשמיים. למה? כי הוא הולך ולא מעיד שהוא יהודי. אז אתה לא רוצה להגיד שאתה יהודי? אז ברור העולם כאילו מנדה אותו, לא מתייחס אליו בכלל. שבת שאין לנו תפילין, יש לנו ברית מילה. הדבר השני, שמירת השבת. זה עדות מלאה. עדות.
אז בעצם בדיבר הרביעי זה, זכור את יום השבת לקדשו, תעיד את זה, תסתובב בעולם ותעיד. כן? זה מעיד שיש בורא לעולם ושהוא ברא את העולם. כן? שבת היא מעידה על בריאת העולם. ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, ויום השביעי שבת והיא נפש. טוב. הדיבר החמישי זה כיבוד הורים. כיבוד הורים זה כבר נדמה לנו יותר, נשמע יותר, בצורה פשוטה, כמו בן אדם לחברו, לא כמו בן אדם למקום. אנחנו אמרנו שהלוח הימני, הלוח של ה... זה בן אדם למקום. כיבוד הורים זה בן אדם לחבר... לבן אדם למקום. מה בסיס התפיסה? למה צריך לכבד הורים? לתת יקר וכבוד להורים? מה יש בהורים? הרי יכול להיות באמת שההורים יהיו פחות צדיקים מהבן, פחות חכמים מהבן. באמת לא, לא רואים לכבוד. לא, יש מצווה לכבד אותם. למה? מכיוון שכל מה שהבן קיים זה בזכות ההורים שלו. שלושה שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא, אבי ואמו. אבא ואמא הם המקור שמשם הילד מגיע. אדם לא מגיע מעצמו. הוא לא, אף אחד מאיתנו לא ברא את עצמו. אנחנו יצאנו מאיזשהו מקום. אז יש לנו כבוד למקום שממנו יצאנו ממנו, כי בזכותו אנחנו קיימים. העומק שנמצא בתוך זה, שמי שחושב, ממשיכה לתקו. רגע, וההורים שלי מאיפה הגיעו? הם הגיעו מעצמם? לא, סבא וסבתא. נו, והם מאיפה? מההורים שלהם. וההורים שלהם, ההורים שלהם. וכך אנחנו נעלה למעלה, נגיע עד למי? עד לאדם הראשון, לאדם וחווה. נו, ואדם וחווה מאיפה הגיעו? מבורא עולם. כיבוד הורים, מי שקולט נכון את הפרינציפ של כיבוד הורים, זה שולח עד לבוירו אלו ממש. תכבד את המקור שמשם הגעת. המקור של כל המקור זה הבורא עולם. כיבוד הורים זה בעצם לתת כבוד. אם לא תישא את שם השם הולוקח על השם, זה איסור ביזוי. כיבוד אב האם זה בעצם מראה את העיקרון שצריכים לכבד בצורה אקטיבית. לא לא לבזות, אלא לכבד. ומכאן אומרים חזל, על אבא ואמא, וקש כבודם לכבוד המקום. כיבוד אב האם זה ברמה של כמו כבוד המקום, כמו לכבד בורא עולם ממש. כי זה הבה תליה. את ההורים כמקור. ועולים, עולים, עולים, הורים, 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 מגיעים עד לבורא עולם. ממנו אנחנו קיימים. מכאן אפשר להבין למה כיבוד הורים זה מצווה עם דרישות כל כך מופרזות. כן, הרמב״ם, פסק להלכה, פסק להלכה. הדיכן הוא כיבוד אב האם. אפילו נטלו כיס של זהובים שלו והשליחו בפניו לים. אבא מגיע עם פטיש ומנפץ לדלת שלו את הפרארי. שנים עבדתי על זה. כל מה שיש לו שם בעד אותו. ואבא מגיע ושובר לו את זה, מפוצץ לו את זה. אסור להחלים את אבא. ולא יצער בפניהם, ולא יכעוס כנגדם. שיר של כלום לא קרה, אבא הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב. קשה. אלא יקבל גזרת הכתוב וישתוק. ועד היכן מורן, מורן זה לא רק כבוד, אלא זה פחד, יפחד מהבבים. אפילו היה לובש בגדים חמודות ויושב בראש, בראש בפני הקהל. הוא זכה, נגיד, בפרס נובל. לא משנה על מה. זה משודר בכל העולם, מייבשת, כל היבשות, רואים, צופים בטקס. ואז מגיע, אבא שלו עולה לפודיום שם, הוא תראו לו שתי סתירות לכב, יורק לו בפנים. זה פדיחות בינלאומיות. הוא בא אבי ואימו וקראו בגדיו ויקרו בראשו וירקו בפניו, לא יחלימם, אלא ישתוק ויירא ויפחד ממלך מלכי המלכים שציווהו בכך. הוא קש כבודן לכבוד המקום. זה מצווה קשה. כן, זו סתם אחד המוראים בגמרא אמר, אשרי מי שלא ראה את אבא ואמא שלו. למה? כי אנחנו לא יודעים לכבד הורים. אנחנו לא יודעים לכבד הורים. אתם יודעים, מי יכול לכבד הורים בכזה, זה מפחיד. אדם שלא היה לו הורים, יתום. יתום, בלי הורים. הוא הפסיד הרבה, אבל הוא לפחות לא עבר אף פעם על כיבוד הורים. ואין מי שלא עובר על כיבוד הורים. קשה מאוד. טוב. חמש דיברות ראשונות, דיברנו עליהן. עכשיו נעברים, עוברים לוח, צד השני. לא תרצח. אם הדיבור הראשון בלוח הימני אומר לנו, אנוכי השם אלוקיך, זה מציאות בורא עולם, יש בורא לעולם. אדם מגלה את מה? את צלמו של בורא עולם בבשר ודם.
צלם, בצלם אלוקים. אדם יש בו צלם אלוקים. אדם שממילא הפשוט וברור, אי אפשר לפגוע בצלם הזה. להרוג בן אדם, זה כביכול להכחיש את המציאות שהוא צלם אלוקים. הרי באלוקים אתה לא מעיז לפגוע, אז למה בו אתה פוגע? מי הוא בכלל? מי הוא? הוא צלם אלוקים. זה כמו זה. לא תרצח, זה עולד על אותו פרינציפ. לא תנאף. אנחנו יודעים שאדם, כן, יש אנשים ויש נשים, גברים ונשים. איש ואישה, כן, זה בעצם שלמות אחת. אנחנו מברכים כשאדם נולד, אז יש ברכה על בן, על בת. כשאדם מתחתן, אז יש שבע ברכות. אחד מהברכות זה, ברוך אתה השם יוצר האדם. ויש עוד ברכה, שיצר את האדם בצלמו, בצלם. צלם דמות תבניתו, שיצר את האדם. אדם מתחתן, עכשיו מברכים מה שיצר את האדם. איזה יצר את האדם? תיכולת חתונה של אדם בן 100 עם אישה בת 90. די, זה כבר רגל ורבע בקבר כבר. רחוק ממה שהיה פעם. עכשיו מברכים יוצר אדם. אין לי ברכה עם הברכה, יוצר האדם ברכה נפלאה, אבל זה קצת מאוחר בגיל 100, לא? עכשיו, מה חיכו עד עכשיו? אדם לא נשוי, הוא עדיין לא שלם. לא הושלמה בריאתו. הוא רק חצי. אי אפשר לברך עליו יוצר האדם עד שהוא לא מתחתן. רק כשהוא מתחתן, הוא הופך להיות לאדם שלם, איש ואישה, כן? זה השניים שהופכים להיות אחד. במעמד החופה, ברגע שהם מתחתנים, השתבח שמו. עכשיו אפשר לברך יוצר האדם. עכשיו זה אדם שלם. עכשיו זה אדם שלם. עכשיו האדם הזה הוא הופך להיות אדם שלם. אפשר לברך עליו. יוצר האדם. אשר יצר את האדם בצלמו. והתקין לו ממנו בניין עדי עד. זה האדם השלם. אמרנו מקודם שלאדם יש ייחודיות. האדם בדומה לצלם אלוקים, בצלמו, זה ניכר בזקיפות קומה ובפנים השונות. אין עוד אדם כמוהו. איש ואישה, זוגיות בין שניים, אין עוד זוגיות כזו בשום מקום בעולם, לא היה ולא יהיה. כי זה דבר שהוא כל מה שיש לו פלוס כל מה שיש לה, הטוב והרע, ביחד, יוצר איזשהו משהו שלם אחד שאין עוד כזה דבר בעולם. אין עוד דבר כזה בעולם. ניאוף זה בעצם לבוא ולקחת את אחד משני החצאים האלה ולחבר אותו לחצי אחר. רגע, אבל זה לא, זה מחובר למקום הלא נכון. זה ייחודי לזה, זה אחד. זה אחד ואין בלתו. אי אפשר לקחת החצי הזה לחבר אותו למישהו אחר. זה רק הנקודה הזאת, זה עולם שלם. ברגע שיש ניאוף, ניאוף זה הפרדה של שני החצאים האלה, החצי הזה או החצי הזה, ולחבר אותו לחצי אחר שלא שייך לו. זה בעצם, זה יצירה מקבילה לצורת אדם. אם לי יש חצי אחד, זה החצי המשלים שלי, ואדם הולך ואת החצי שלו מחבר לחצי אחר, הוא יוצר עולם מקביל. אין שני עולמות. אין שני צלם אלוקים, יש רק אחד. אלוקים הוא אחד. אם יש אנוכי השם אלוקיך, זה מחייב, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אי אפשר לעשות עוד משהו. יש רק אלוקים אחד, זהו, אין יותר. כשאדם, כן, ניאוף, זה בעצם בנייה של עוד עולם מקביל. אין, לא יכול להיות גם. ייחודיותו של האדם. זה אחד. ברור מה שאני אומר? כשאנחנו נכנסים, כן, אחרי החתונה, נכנסים לחדר ייחוד. לא לחדר ייחוד. ייחוד, זה ייחודי. בעצם הדבר הראשון אחרי, כן, אלה שעושים חדר ייחוד. אחרי החופה נכנסים לחדר ייחוד. מה יש בחדר ייחוד? מה? כלום. אבל בעצם החתן והכלה פעם ראשונה נכנסים לחדר והם בנבדל מכל העולם. כל העולם מסתובבים, חוגגים, אוכלים, שותים, משתגעים. הם בחדר לבד. הם לא שייכים. הם עד עכשיו היו שניים נפרדים. ועכשיו הם ביחד, הם אחד, וכל העולם מהצד השני. חדר ייחודי, זה משהו מיוחד. אין עוד אחד כזה. זה זוג שלא היה ולא יהיה כמו. מכאן גם אפשר להבין, כן, כשאדם, כן, אדם מתגרש, כתוב שמזבח מוריד דמעות. זה פגיעה, זה, מה יש? מה? לא, יש מקרים שחייבים, אין ברירה. אבל
כן? זה לא הופך להיות אחד, אלא זה מלחמת עולם. זה לא עולם, אלא מלחמת עולם. אז פה יש אלטרנטיבה, צריך לגרש לפעמים. אבל כשזה כן טוב, כן? למה לפרד? למה לפרק? מזבח מוריד דמעות. מזבח זה המקום שבו הארץ מתחברת לשמיים. זה הקורבן, קרבה. השמיים והארץ מתחברים דרך הקורבן. עם ישראל ובורא עולם. זה החיבור. כשיש ניתוק בחיבור, אז המזבח מוריד דמעות. כן, הדברים האלה, העקרונות האלה, זה פותח את כל הסוגיות, כל הסוגיות. בחז"ל, אם רק, איך אומרים, יש עיניים לראות, ואוזניים לשמוע, הכל נפתח, דברים נפלאים. רמדל משקלוב, הוא היה תלמיד של הגאון מווילנה. אז הוא כותב, שמעתי מפי קודשו של אדמור זצוקל, כן? של הרבה, מי? של הגאון מווילנה. שהוא שמע שיש לנו מסורת, איש מפי איש, עד מוישה רבינו, מסורת, שבכל עבודה זרה, או בכל אמונה זרה, כל אחת לפי עניינה, תמיד יהיה זנות בפנים, תמיד יהיה איזשהו ניאוף בפנים. בכל דבר שלא יהיה, תמיד יש ניאוף. זה קשה מאוד להבין, כאילו, מה הקשר בין עבודה זרה לבין ניאוף? אבל כשעוזבים את בורא עולם ונותנים למשהו אחר מקום, זה בדיוק ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. בלשון התורה, זנות זה לעבודה זרה. ולכן תמיד זה יהיה חייב להיות, שבכל עבודה זרה בעולם ככה קום. ככה אומר הגאון רמדל משקלוב בשם הרבה שלו הגאון מווילנה, שהוא ככה שמע מפי קודשו. איש מפי איש עד מוישה רבנו, מסורת, שבכל עבודה זרה בעולם חייב להיות איזשהו משהו של ניאוף שם, משהו שם זה נמצא. חייב להיות. דבר שהוא מזעזע לחשוב על זה. ומכאן דבקות באלוקים זה קדושה. הקדושה תמיד מראה על צניעות, צניעות יתר. זה הולך תמיד ביחד. מקום שיש צניעות, אז יש קדושה, יש קרבת אלוקים. זה תמיד הולך אחד עם השני. לא תגנוב. הדיבר הרביעי, סליחה, הדיבר השלישי בלוח השמאלי. אמרנו לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. לא תגנוב, אז גניבה, מה זה לגנוב? לגנוב זה לגנוב רכוש בדרך כלל. אני אומר בדרך כלל, כי פה זה לא המקרה, אבל נדבר גם על זה, כי זה הכל נכון. כשיש לי חפץ, והוא שלי, מי שלוקח אותו, אז הוא גנב. גנב, מה אתה נוגע? זה שלי. מה, השם שלי רשום על זה? אז אם רשום השם, ניחא, אבל אם לא כתוב השם? לא כתוב השם. כאילו, מה? היד שלי מחוברת אליי, מי שיקח את היד שלי, אז הוא גנב. אבל מה שלא מחובר אליי, מה עושה, איך זה בדיוק נהיה שלי? אלא זה, יש דבר שהוא ייחודי רק בצורת אדם, אין את זה בעולם החי. זה נקרא שמו עליו. שמי קרוי על הדבר הזה, זה רשום על שמי. קניתי דירה, אז רושמים את הדירה על שמי. איפה רושמים את זה בדיוק? מה, איפה זה רשום? זה כאילו רשום על זה השם שלי. בעלויות על חפצים יש רק אצל בני אדם. אין בעלויות על חפצים אצל עולם החי. אי אפשר לתת לכלב שדה או דירה. זה לא שלו. אין לו בעלות. בעלות זה דבר שהוא ייחודי אצל בני אדם. שיש להם דברים שהם שלי. מה זה שלי? שמי עליו. אתם זוכרים מה היה הדיבר המקביל ללא תגנוב, ללא תגנוב? לא תישא את שם השם או לוקח על השווא. בורא עולם בבריאה מגלה את שמו. מגלה את שמו. כשהוא בורא את העולם, בעצם זה גילוי שמותיו. העולם שאנחנו רואים זה דיבורים שבורא עולם שיצאו לפועל בצורה של עולם. ואסור לנו לבזות את שמותיו, אסור סתם להזכיר שמות. היצור היחיד שמשתמש עם המושג הזה, שמי עליו, שמות, יש אדם, לי קוראים אייל, אז הדירה שלי רשומה על שם אייל, שמי עליו. אתם שמים לב להקבלה בין לא תגנוב לבין לא תישא את שם השם הלוקח על השווא? זה דבר שהוא מיוחד לצורת אדם, צלם אלוקים, אז יש לו שם.
שמו עליו. בצורה יותר מדויקת, תדעו, לא תגנוב שכתוב בעשרת הדיברות, זה לא מדבר על לגנוב רכוש. זה מדבר על לא לגנוב נפשות. גונב נפש מישראל. האיסור לא לגנוב, כתוב בתורה במקום אחר, לא תגנובו ולא תכחשו. שם היה כתוב, לא תגנובו. הלא תגנוב שכתוב בעשרת הדיברות, זה מדבר על לגנוב נפש. היום, ברוך השם, אין כמעט דברים כאלה רק בעולם השלישי. אנשים על פעם זה היה מקצוע. גונבי נפשות, היו לוקחים, תופסים בן אדם, גונבים אותו, ומוכרים אותו לעבדות. אם אדם התפקיד שלו זה לגלות את שמו של בורא עולם בעולם, נכון? לגלות את שמו של בורא עולם בעולם. כשאני רואה שמיים, וג'ירפה רואה אותם שמיים בדיוק, אבל כשאני רואה את השמיים אליי, כן, פונה בורא עולם ואומר, שאו מרום עיניכם וראו מברא אלה. מישהו יודע להבין את העולם ולקשור אותו לבורא עולם ולקרוא את שמו של בורא עולם. כן, אברהם אבינו, כן, בונה מזבח ויקרא שם בשם השם. רק אדם יודע לקרוא בשם השם. חייל לא יודעת לעשות את זה. כשבן אדם מגיע וגונב נפש מישראל, לוקח, גונב בן אדם. ואז אומר לו, הוא מוכר אותו לעבדות. עבד, במה הוא שונה מבן חורין? בן חורין הוא עבד של בורא עולם, כי לי בני ישראל עבדים, אומר בורא עולם. ולא עבדים לעבדים. יהודי הוא עבד של בורא עולם, הוא אמור לעשות מה שבורא עולם אומר. כשלוקחים ביהודי ומוכרים אותו לבן אדם, הוא מהיום ועלה לא יכול לעשות מה שבורא עולם אומר, כי יש לו בוס אחר, יש לו אדם שאומר לו מה לעשות. זה כביכול ביזית את השם. האדם הזה, התפקיד שלו, כן? אדם הוא שייך לעצמו כביכול. יש לו צלם אלוקים של עצמו, והוא מגלה את בורא עולם בעולם. פתאום אתה מחקת אותו, הוא כבר לא, הוא רכוש. הוא כמו החמור של האדון. זה מחקנו בן אדם, מחקנו בריאה מהעולם. אתם שמים לב שזה לא תישא את שם השם ולוקח על השב, זה לא לבזות את בורא עולם בעולם. למכור נפש מישראל זה לבזות בן אדם, לבזות את צלם אלוקים. הכל מאותו עניין, מקביל, אחד מול השני. לא תענה ברעך עד שקר. אם הדיבר הרביעי בלוח הימני זה היה זכור את יום השבת לקדשו, שזה אומר שאנחנו מסתובבים בעולם ומעידים שיש בורא לעולם. זה זכור את יום השבת לקדשו. בן אדם, אתה לא יכול להסתובב בעולם ולהעיד עדויות שקר. לא תענה ברעך עד שקר. רואים את ההגבלה? אחד מול השני, ממש, קל. לא תחמוד. איך לא תחמוד? קשור אל כבד את אביך ואת אמך. זה הדיבר החמישי בלוח השמאלי, אמור להיות קשור לכבד את אביך ואת אמך. פה אנחנו נעזר באבן עזרא. רבי אברהם, אבן עזרא. כשהוא כותב על המצווה של לא תחמוד, אז הוא כותב, רבים יתמאו על זאת המצווה. פליאה גדולה. אתה אומרת לא תחמוד. אתה עולה נוסע, הולך ברחוב, אתה רואה איזה וילה יפה. אתה גם רוצה. לא, לא תחמוד. זה ציווי שנשמע לנו מוגזם. איך יהיה אדם שלא יחמוד דבר יפה בליבו? כל מה שנחמד למראה עיניו, אדם הולך, רואה. העיניים רואות, אז הוא רוצה גם. איך שייך להתגבר על זה? מה, תראה ולא תרצה, אבל אני רוצה. לא, אל תרצה, אבל אני כן רוצה. זה דבר שהוא לא נשתת בכלל. אז אומר אבן עזרא, הרבה התמאו, מה שייך לצוות אדם לא לחמוד, לא לרצות גם? איך שייך דבר כזה? ויתן לך משל, אומר אבן עזרא, דע, כי איש כפרי שיש לו דעת נכונה, כן, אדם כפרי, הוא גם נגיד בסין, באיזה כפר נידח, חור, מעולם לא ראה עיר. אבל הוא אדם חכם, הוא אמנם הוא פרימיטיבי מאוד, אבל הוא אדם חכם עם שכל בריא. וראה בת מלך יפה, לא יחמוד אותה בליבו, כי ידע כי זה לא ייתכן. כשאנחנו חומדים דברים, אנחנו חומדים בדרך כלל דברים שהם פלוס מינוס בצפי שלנו, הכי רחוק אבל אפשרי. כשאני מסתכל, כן, על האם זה אפשרי שיהיה לי עשרות מיליונים, אני אומר, כן, אם אני אזכה בפייס. זה אפשרי, סיכוי רחוק. אז אני לא ממש חולם בלילה על מיליונים. כן, מה הסיכוי שאני אזכה בפייס? אבל על סכומים שהם בהחלט יכולים להיות מזדמנים לי, אז אני חושב עליהם, זה מעסיק אותי, אני הייתי רוצה אותם.
זאת אומרת, אנחנו בעצם חושקים במה שבתפיסה שלנו בא בחשבון. מה שלא בא בחשבון אצלנו, אז לא בא לנו על זה בכלל. אני לא חומד דבר שלא שייך שיהיה שייך אליי. ואל תחשוב זה הכפרי שהוא כאחד המשוגעים, שיתאווה שהוא לא כנפיים לעוף השמיים, לעוף השמיים. אומר, הכפרי הזה הוא הגיוני, כמו שכן, היום שיש מטוסים, אז הדוגמה של הזה, אנחנו יכולים לעוף היום. אבל פעם, לעוף בשמיים זה היה פנטזיה, כן? אי אפשר לעוף, רק ציפור יודעת לעוף. בני אדם לא יתאבו לעוף בשמיים, זה היה טירוף. אי אפשר לעוף. ולא ייתכן להיות כאשר אין אדם מתאווה לאמו, אף על פי שהיא יפה. אדם לא מתאווה לאמא שלו. כי יודע, אמא שלו לא במשחק, זה אמא שלו. אז הוא לא מתאווה אליה. כי הרגילו מנעוריו לדעת שהיא אסורה לו. כך כל משכיל צריך שידע, כי אישה יפה או ממון, לא ימצאנו אדם בעבור חוכמתו ודעתו. אומר אבן עזרא, תקשיב טוב יהודי יקר. אם אתה חושב שכל נשות העולם הם בהישג ידך, או כל הכסף שבעולם הוא בהישג ידך, כי אתה חכם, כי אתה מוצלח, כי גם אתה יפה, יש לך את כל הקים, זה לא מתכון להשיג שום דבר. זה לא תלוי זה בכלל. רק הדבר היחיד שנותן לאדם את הזכות לזכות באישה פלונית או בסכום כסף אלמוני, רק כאשר חילק לו השם. אם הקדוש ברוך הוא גזר שזה יהיה האישה שלך, יהיה לך אותה. אם הוא לא גזר, זה לא משנה מה תעשה ומה יהיה ומה, גם עם כל... גם אתה הגבר היחיד בעולם. אין עוד גברים שיתחתנו עם אף אישה אחרת. אתה תתחתן רק עם זו שהשם גזר. מה שהוא לא גזר, לא יהיה. ושום שקל לא ייכנס לך לכיס אם לא נגזר שזה ייכנס אליך לכיס. וגם אם ידמי לך שאתה גונב מפה, אתה בסך הכל, מה שהיית אמור להרוויח ביושר, לא תרוויח, כי לקחת את זה שלא ביושר. אבל אתה אף פעם לא מגדיל את ההוגה. מזונותיו של אדם קצובים לו. מראש השנה עד ראש השנה. אי אפשר להגדיל את זה. זה ההוגה. סגור. ואמר קהלת, שלמה המלך, ולאדם שלא עמל בו יתננו חלקו. ואמרו חכמים, בונה חיה מזוינה בנים, חיים, אריכות חיים, ומזונות, לאו בזכות הטל ימילתה. אלא במזלה, זה מה שנגזר על האדם. ובעבור זה המשכיל, לא יתאווה ולא יחמוד. אדם שיודע, כן, אדם שמתאווה לכסף של השני, לווילה של השני, או לאיזו אישה יפה שהוא רוצה לרשום בפנטזיה שלו, שהיא תהיה אשתו, מה אתה מתאווה? זה לא יכול... אם זה שלך, זה שלך גם בלי שתתאווה. זה שלך, אם זה לא שלך, זה לא שלך. זה רחוק, זה לא ניתן להשגה בכלל. ואנחנו לא מתאווים לדברים לא ברי השגה. אז למה בכל אופן אתה מתאווה? כי אתה חושב שזה בר השגה. אדוני, אתה לא מאמין בורא עולם. אתה לא מאמין בורא עולם. בורא עולם, הוא קובע מה יהיה. ושידע שאשת ראו שהעשרה השם לו, יותר היא נשגבה בעיניו מבת מלך בלב הכפרי. אישה שאסורה לנו? היא בכלל, זה עוד יותר מה שאצל הכפרי הזה, הפנטזיה על בת המלך, אצלנו זה עוד יותר רחוק. אישה שאסורה? לא שייך בכלל. על כן ישמח בחלקו ולא ישים אל ליבו לחמוד ולהתאבות דבר שאינו שלו. כי ידע שהשם לא רצה לתת לו. אז לא יוכל לקחתו בכוחו ומחשבותיו ותחבולותיו. בקיצור, אם אתה מאמין, כן, שלכל דבר, יש, לכל כדור יש כתובת, מה שצריך להיות לי, יהיה לי. אז אני לא יכול להשיג מה שאני רוצה, רק מה שנגזר. אז מה אתה מתאבה לזה? צריך החוק. אתה הרי לא מתאבה לדברים שאתה לא... שהם לא שייכים אליך. אתה מתאבה רק לדברים שנדמה לך שאתה יכול להשיג. אז תבין שלא כל דבר אתה יכול להשיג. לא כל דבר הוא בר השגה. אם בורא עולם לא גזר, זה לא יהיה. כך אומר אבן עזרא. עכשיו שימו לב. מה זה כיבוד הורים? מה זה כיבוד הורים? זה תדעו כלל, כי המקובלים מדברים על זה. כל מה שיש לאדם בכל ימי חייו, זה מה שנגזר משמיים שיהיה לו. וזה כמו מערכת צינורות כאלה. כמו דמיינו כמו צינורות. של אינסטלציה, כן? צינורות של מים, שמזינים את האדם, צינורות רוחניים. דרך איפה הצינורות שלי עוברים? מפה לשמיים? לא. זה מפה, מימני, אל ההורים שלי. ומההורים שלי אני מקבל. והצינור שלי בעצם עובר מבורא עולם, כן? זאת אומרת, בוא נעשה את הסדר הפוך. ממני, דרך ההורים שלי. ומההורים שלי, הצינור הזה עובר אל ההורים שלהם. ומההורים שלהם להורים שלהם. ההורים שלהם להורים שלהם. מערכת צינורות מאוד מאוד מפוצלת. שמזרימה, שפע.
השפע שמגיע אליי יורד דרך ההורים שלי. ולכן, כן, וההורים שלי הם ההורים שלהם, וההורים שלהם ההורים שלהם, עד בורא עולם. ככה מערכת הצינורות יורד. בורא עולם נותן הכל, לא ההורים, אבל זה עובר דרך ההורים גם כשהם לא חיים. גם כשהם לא חיים. אמרנו, כיבוד הורים יושב על איזה עיקרון? הם המקור שלך. אתה משם יונק, אתה לא יכול לבעוט בזה. אתה לא יכול לבעט בזה. כל מה שאתה זה הם. זה לא רק שהם הולידו אותך. כל מה שיש לך ויהיה לך, זה עובר דרכם. זה רק דרכם עובר. אתה חייב לכבד את זה. אמרנו, רק שזה בן אדם לחברו, זה לא בן אדם למקום. לא, אבל אם אתה הולך עם הקו הזה הלאה, אתה עולה במעלה הצינור, לאן אתה מגיע? לבורא עולם עצמו. עכשיו, מה שעובר בצינור שלי זה מה שיהיה לי. מה שעובר בצינור של הזולת, לעולם לא יגיע אליי. אני לא מחובר לצינור הזה. אז מה אתה מתאבל לזה? לא תחמוד של אבן עזרא, זה כבד את אביך ואת אמך, פר אקסלנס, בדיוק אותו דבר. זה לא בצינור שלך, אתה לא מחובר לשם. כן, כשאדם מגיע, כן, למקום, יש כאלה ברזים, פה יוצא מיץ השקוליות, פה יוצא מיץ תפוזים, יש ציור, תפוזים, שקוליות. הוא פותח למיץ השקוליות, והוא לא מבין למה לא יוצא לו מיץ תפוזים. אמרו לו, מתוק, תפתח את הברז הנכון. אתה לא פותח את הברז הנכון, זה הצינור, זה לא מחובר. תפוזים זה פה, שקוליות זה פה. לא שייך בעולם שאדם יפתח צינור של השקוליות ויוצא לו תפוזים. אם אני, כן, אם אדם חי בתפיסה נכונה של כבד את אביך ואת אמך, שכל מה שיש לי זה רק, המקור שלי זה ההורים שלי. וההורים שלי זה מההורים שלהם, ההורים שלהם, עד בורא עולם. זה הצנרת שאני מחובר אליה. אז רק מה שזורם בצנרת הזאת יכול להגיע אליי. מה שזורם בצנרת אחרת בחיים לא יכול להגיע אליי. אז מה שייך לי תוות? נו מה? כשאני יושב פה, כן, אני לא יכול לחלום בחיים שאני, אין, זה לא שייך. אם אנחנו מתאבים לדברים, אנחנו חומדים דברים. לא תחמוד, אם אנחנו חומדים, על מה זה יושב? כי נראה לנו שאנחנו נגישים להכל. אני יכול להשיג את זה, אני יכול להשיג את זה, וזה, זה. לא להרגיע. השתדלו, תעשה, אולי. אבל זה, אם זה יגיע אליך, זה רק מכיוון שזה היה בצינור שמחובר אליך. אם זה לא בצינור שלך, זה לא משנה מה תעשה. זה לא יגיע אליך. זה לא יגיע. לא יגיע. שלמה המלך אומר את זה בתהילים, לא בקהלת, לא לחכמים לחם. זה לא משחכם, אז יש לו לחם. יש כאלה אנשים, אתה אומר לו, אני הכרתי אנשים עשירים ככורח. עשירים ככורח, הכרתי. כבר לא מכיר אותם היום. אבל פעם הכרתי. אני שור בכזה מקום. היה שם אנשים, תאמינו לי, תיקחו את השכל שלהם, תשימו אותו פיסטו ותנענעו, זאת יעשה רעש. שהוא לא יאומן. וכל מה שהם נוגעים זהב. העורכי דין הכי טובים עובדים אצלהם. העורכי חשבון הכי טובים עובדים אצלהם. הוא יושב, אוקיי, מביאים לו חוזים, זה היה מדהים, מביאים לו חוזים, ספרים, הוא לא בקושי יודע לקרוא. הוא אומר, איפה לחתום? איפה חותמים? פתחום, תחתום פה, תחתום פה, תחתום פה גם. זה מה שהוא יודע לעשות. הוא עושה פגישות וזה, ואיך הולך לו? בורא עולם הזה, לא יודע, מזכה לו. באותו צורה הם יכולים גם להפסיד הכל ברגע. עושים שטות אחת, זה הכל הלך. היה עשיר אחד גדול, מיליארדר, כבר לא חי. באמת היה אדם צדיק. קראו לו ניסמן חקשורי, קראו לו. בשיא שלו, כשהוא היה מיליארדר, לא מיליונר, כשהוא היה מיליארדר, אז הוא אמר לי, לפני כל האנשים, מי שחושב שהוא עושה משהו, שהוא עשה, והוא הצליח, וזה, שטויות, לא יודע על מה הוא מדבר. זה הכל בורר עולם. ניסים, אתה לא יודע, אתה נראה לך זה, אתה מברר, זה יוצא ככה, יוצא ככה, בסדר. כל בורא עולם, כל בורא עולם. זה שקר, אומר. מי שחושב שזה תלוי בסדר, זה שטויות. הוא יכל להעיד, הוא הרגיש את זה, הוא היה אדם צדיק, אדם מיוחד. נסיים, רוצה לקרוא לכם קטע מרב שמשון רפאל עיר, שהוא היה חי בגרמניה, לפני 150 שנה. ובזה אנחנו מסיימים. השם מסיני בא. כן? בפרשת וזאת הברכה, כתוב, וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוקים את בני ישראל, לפניהם אותו. ויאמר, השם מסיני בא, וזרח מסעיר לעמו, הופיע מר פרן ואתה מרבבות קודש. מדבר על מתן תורה. השם מסיני בא. ולא השם אל סיני בא, ומי סיני בא. לא אל סיני בא. לומר, שהקדוש ברוך הוא בא אלינו, אל תוכנו, שהשפעתו תהיה עלינו.
זה לא שהשם בא אל הר סיני, שכן שמה ושלום. לא. הוא מסיני בא אלינו, והוא שוכן בנו, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. תפיסה. וחלילה לא שנבנה בתי כנסת על מנת לכלוא את האלוקים בו. אצל הגויים יש להם כנסיות, יפות, מסגדים. הם באים לשם, מדברים בורא עולם, אומרים בורא עולם, אל תצא, תשאר פה, אנחנו עוד מעט נבוא. הם יוצאים מהחוץ, עושים מה שהם רוצים. אצלנו זה לא ככה. אצלנו אלוקים בתוכנו. מסר זה תמון בעשרת הדיברות שהם גרעין כל התרג מצוות. האנושות מושתתת על שני יסודות. הדתית והחברתית. הוא מדבר בשפה מאוד כזאת, תקופתו בגרמניה, ההשכלה, החילון היה גדול מאוד. ממש היה מתי מעט יהודים שומרי מצוות. כן, התנועה הרפורמית, מה שהיום רואים את ההשלכות שלה, זה היה, אז היה חזק מאוד בגרמניה. אז הוא מתמודד איתם. הוא אומר, האנושות מושתתת על שני יסודות, הדתית והחברתית. והיא גם מחלקת את ההתייחסות שלה אל שני עניינים אלו. הדתית אל האדם פנימה. דתית זה כאילו, אומרים אדם, אתה עובד את אלוקיך, אתה עם עצמך, לא קשור לסביבה שלך. זה עבודה אישית, כל אדם עם עצמו. והחברתית, מהאדם וחוצה. ההתייחסות החברתית, מה שקרה בין אדם לחברו, זה לא עבודה פנימית שלי, אלא זה ביני יחסי חברה. תיתן, תקבל, לא תיתן, לא תקבל, תעצבן, יקחו גם מה שיהיה לך. בסדר? זה כזה יחסי חברה, תן וכך. ובעוד דורשת מהאדם שיהיה קרוב לאלוקיו בליבו, וזה הרפורמה, כן, משה מנדלסון, שם רשעי מרכב, אז הוא אמר, היה יהודי בביתך ואדם בצאתך. פה התחילה הרפורמה. את כל הסממנים הדתיים תשמרו בבית, זה לא שייך לרחוב. זה בן אדם, אתה יוצא ברחוב, תהיה בן אדם רגיל. תשמור את זה בבית, בסוף, לא זה ולא זה. בעוד דורשת מהאדם שיקרוב לאלוקיו בליבו, דורשת מהאדם למלא את חובותיו לחברה מבחינה מעשית, בעוד עיון הלב אינו חשוב כל כך. החברה, כן, ברחוב אומרת, את אלוקים תעבוד בלב, אבל את חובותיך החברתיות תמלא מלא מלא. תעשה כמו שצריך. תעשה את זה, תשלם מיסים, תעשה צבא, מה שצריך. אבל היא לא דורשת תעשה את זה עם הלב. גם בלי הלב, העיקר שאתה עושה. המבחן הוא עושה או לא עושה. הלב לא, הוא לא פקטור בעניין. חובות אזרחיות. וכאן תמונה בעייתה של החברה האנושית, הצמאה למשיח לאומי שיבוא ויביא מזור לתחלואי החברה. כי ברגע שעושים את זה, כי זה התנאיה חברתית וזה לא מגיע מהלב פנימה, אז ברגע שאף אחד לא שם לב, אם אתה יכול, אז אתה עושה קומבינות כבר. אז החובות האזרחיות מתחילות להצטמצם, כי אין בעצם עבודת, אין עבודה פנימית כאן. מה שחייבים עושים, המינימום האפשרי, וזה הכל. אבל אנחנו יותר מכוונים בלקחת מהשני, באשר מלתת לשני, כי זה לא עבודה פנימית שלנו. אנחנו לא מחוברים לצורך לתת למישהו. מחכים שיבוא איזשהו משיח, שיחבר את החיי החברה ללב האדם, שבהדרה השחיתות פושה. אם החובות החברתיות שלנו לא מחוברות לעבודת השם שלנו, ללב של הבן אדם, אז השחיתות פושע, כי מבחוץ זה נראה יפה ותקין, אבל מבפנים, בחדרי חדרים, בסתר, הכל בקשיש, הכל רמאות. רואים את זה היום. היהדות עונה על מגרע הזו. פה בדיוק היהדות תופסת את החובות החברתיות, לא בתפיסה הכללית. הלוחות מתחלקות בין שני נושאים. האחד בין אדם לאלוקיו, והשני בין אדם לחברו, מה שדיברנו. התורה פותחת את עשרת הדיברות באנוכי השם שהוא במהותו עבודת הלב. אנוכי השם אלוקיך. זה לא דבר שצריכים לצעוק אותו ברחובות, זה דבר שתפיסה פנימית של האדם. אדם ידע, כן? קבלת עול מלכות שמיים, זה עבודה פנימית של האדם, אנוכי השם. ומסיימת בלא תחמוד, שהיא גם עבודת הלב. הפתיחה של עשרת הדיברות זה עבודה פנימית. הלא תחמוד זה גם עבודה פנימית. תלך, תראה דברים יפים ותישאר שווה נפש. לא נוגע אליי. מה ששלי שלי, מה שלא שלי, לא שלי. כן, פעם הזכרתי פה את זה. סבתא של אשתי, זכרונה לברכה, הייתה אומרת. מה שאין, כן, צלב הבית, משהו היה חסר. אז היום אין לך, אז לא הולך קוני, הולך נשיג, יש מה שכנים. הייתה אומרת, מה שאין, סימן שלא צריך.
אדם שלכם התפיסה הזאת, יש לכם רגועים, אתם לא יודעים, תנסו פעם. יום שלם, בא לי זה. לא, אם אין, סימן שלא צריך. חוזרים לעבודה, הכל טוב. הוא נרגע, מרפא לנפש. לא תחמוד זה עבודה פנימית. עשרת הדיברות פותח בעבודה פנימית ומסיימת בעבודה פנימית. הלוח הראשון מסיים בדיבר מעשי. כבד אביך ואת אביך. או, זה עבודה קשה. זה לא רק בלב, זה עבודה פיזית. לתת להם, לכבד אותם, לעשות. הלוח השני פותח, הדיבר הראשון בלוח השני, ולא תרצח, זה גם משהו מעשי. זאת אומרת, עשרת הדיברות פותח, הלוח הראשון פותח בעבודה פנימית, מסיים בעבודה מעשית. הלוח השני פותח בעבודה מעשית ומסיים בעבודה פנימית. אם כן, הלוח הראשון פותח בעבודת הלב ומסיים בציווי מעשי. הלוח השני פותח בציווי מעשי ומסיים בעבודת הלב. מה זה בא לומר? לומר לנו שאומנם המצוות הדתיות תחילתן בעבודת הלב אנוכי השם, ומשמעותן שאין אל אחר ואין כוח זולתי השם, זה המשמעות של אנוכי השם, אבל כאן, בעבודת הלב הפנימית הזאת, נוצר החיוב לחיות זאת ביומיום. אתה יוצא מהבית כנסת, נותן שגר לספר תורה, ולא אומר, ביי ביי תורה, אני הולך לחיים שלי, אני אחזור מחר. לא, אלא אתה הולך עם זה החוצה. ביום הכיפורים בתפילת נעילה, כשאומרים השם הוא האלוקים, לא אומרים להתראות בור עולם, ניפגש יום כיפר הבא, בכל נדרי. אנחנו לוקחים את יום כיפור עכשיו החוצה, לחיים. זה העניין של יום כיפור. אז כשהתורה פותחת, היא פותחת בדיבר פנימי, ומסיימת את הלוח הראשון בדיבר מעשי, זה לומר לך, תכניס את זה פנימה, תתבשל מבפנים ותוציא את זה החוצה. אבל העבודה המעשית היא נובעת ממקור פנימי, מעבודה, מקשר, מחויבות אמיתית לבורא עולם. אך כאן נוצר החיוב לחיות זאת ביומיום, ובכל מילה שאומר האדם עליו להיזהר מלהזכיר שם השם לשווא, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. ומשם והלאה עליו להעיד על מציאות השם בשביתת מלאכתו. וכשאינו שובט, אז הוא מעיד שאינו מאמין באנוכי השם שמנה גבריה. אם אתה לא שומר שבת, אז אתה בעצם מעיד שאין בורא לעולם. חבלה, זה חמור מאוד. לא, אני מאמין, אבל אני לא שומר שבת. זה לא הולך ביחד. מאמין, אז זה שומר שבת. זה מעיד בזה, כי אם לא, אתה מעיד שאין בורא לעולם. ועוד ממד חשוב, במסגרת המשפחה, כבד אביך ואת אמך. ואומרת הגמרא, עד היכן כיבוד אביהם, אפילו נטלו כזהובי מה שקראנו. כיבוד הורים זה קשה מאוד, דרגות גבוהות מאוד. איך אפשר להגיע לזה? איך אפשר להגיע לכאלה דרגות גבוהות בכיבוד הורים? איך אפשר? אם אתה רק ציווי אלוקי, יכול לכלול אצילות נפש שכזאת. כשיש ציוויים חברתיים, מוסכמות חברתיות הן הגיוניות בהתאם לבני האדם באשר הם. לא יתבקשו מאדם לתת 80% מס הכנסה. דבר כזה. אומרים, מה הוא מסוגל לתת? עשיר יותר, כן. יותר, פחות, תחת סף המס. משחקים עם זה, שיראה הגיוני. אבל כשהציווי הוא אלוקי, יש אנוכי השם. הוא מנהיג, הוא קובע, הוא ברא את העולם, הוא הכל. הוא אומר לך, אבא, אתה יכול לכבד הורים. כן, ככה, ככה, כן, ככה, אתה יכול. אם אתה עובד על זה עמוק עמוק באנוכי השם, אתה יכול להגיע עד כבד. עד כבד תביך ואת אמך. הדיברות השניות פותחות בלא תרצח, ומסיימות בלא תחמוד. כל חינוך אזרחי רגיל יכול ללמד שלא תרצח חשוב מאוד את תועלת הפרט. כל מקום בעולם מלמדים שאסור לרצוח. זה קל מאוד להסביר. למה? אומרים לאנשים, אתה תרצח, ירצחו אותך. מה? זה אנרכיה. זה קל להבין שיש עיקרון בלא לרצוח. היות שכל אדם יכול למצוא את עצמו נפגע מעדר חוק. וכן לא תנאף, או לא תגנוב, ולא תענה ברעך את שקר. זה דברים שכל חברה אזרחית מבינה שזה... איך אומרים, אתה היום יכול להקוץ מישהו, אבל אבא למחר יעקצו אותך, אז עדיף שאתה לא תעקוץ ולא יעקצו אותך, יש חוק, מה קובע, מה אסור ומותר, זה מוסכמה חברתית. זה אפשר להעביר לכל מקום בעולם. זה עקרונות שאפשר למעברות. אבל שום חוק אזרחי אינו יכול לחנך אדם להיות שמח בחלקו ולא לחמוד. כמו שאומר אבן עזרא, רבים תמהים. מה זה אומר, זה לא תחמוד, אבל בא לי. בא לי. וכאן מגיעה הדורה ודורשת מהאדם, גם בחייו האזרחיים, להפנים את ערך המוסר לליבו פנימה. ולא רק במעשים ממניעים אנוכיים. אתה לא רוצח לא כי שמא ירצחו אותך.
לא, גם בחיים אין סיכוי שמישהו ירצח אותך, אתה לא מרים יד על מישהו. ואתה לא גונב, לא כי שם הגיטה, תגנוב, יגנבו לך. לא, גם בחיים לא יגנבו לי, לא יגנבו לי, אין מצב, לא שייך. אתה לא נוגע בפרוטה שלא שלך. זה נגיע, מגיע, אמור להגיע משהו פנימי, לא משהו טכני חיצוני. זה קוד, עשרת הדיברות, זה קוד שיורד לעולם, זה הופך את העולם, הופך את הבן אדם. רק המאמין יכול להיות מצווה על השמח בחלקו ולא לחמוד את שאינו שלו. רק אדם שמאמין בבורא עולם ויודע מה ששלי יהיה שלי ומה שלא שלי לא יהיה שלי. אז למה? למה? רק המכיר באמיתות הדיבור של אנוכי, הוא ידע להכיר באמיתות הדיבור שלא תחמוד. כי אנוכי מביא אותך לכבד עת, כבד עת, אז אין כבר לא תחמוד, הכל פשוט. רגשי השמחה או הצער אשר בליבו של האדם כלפי השם אלוקיו, שאמר אליו אנוכי, לא יהיו לפי מה שהשם נתן לו או מנע ממנו. ההתייחסות שלנו לבור עולם זה לא לפי מה יש לי או מה אין לי, אלא לפי המידה בקיים את מצוותיו או עבר עליהם. היחסים שלי עם בורא עולם הם לא קשורים למה הוא נותן לי, כי כל מה שהוא נותן לי זה מה שטוב לי. ובזה אני שלם ורגוע, שמח. אם יש לי משהו להיות מוטרד במערכת הקשר שלי עם בורא עולם, זה איך אני מתייחס למה שהוא אמר. אני עושה את מה שהוא אומר, או שהוא לא עושה, אני עושה או לא עושה. זה קשור אליי, זה עבודה פנימית שלי. זה בונה את מערכת הקשר ביני לבין בורא עולם. כמו שהמשנה באבות אומרת, אמרנו את זה בשם הנפש לחיים. דמה למעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, במשנה באבות. אז הוא אומר, דמה למעלה, כולנו רוצים לדעת מה קורה למעלה, מה נגזר עלינו, מה הולך להיות, מה הולך להיות. אנשים הולכים, קוראים בקפה, בשוקו, בתי, רוצים לדעת מה יהיה. כולנו רוצים מאוד, מה יהיה, זה מרתק אותנו. אומרת משנה באבות, דמה למעלה, אתה רוצה לדעת מה למעלה? ממך. תסתכל מה אתה עכשיו, זה הפועל היוצא, מה יהיה בהמשך. כי בורא עולם זה מערכת, הוא עובד מולנו. אתה קובע, אתה מנהיג את הבריאה. צלם אלוקים, צלם אלוקים. אז זהו זה, זה שיעור על עשרת הדיברות, לא ממצא, אבל משהו, קצת פותח אופקים. בעזרת השם שנזכה קצת משהו לזה.